יש תנינים שצריכים אישור שיניים, אני רואה. תנינים לא צריכים אישור שיניים, אבל יש כלבים שכן צריכים אישור שיניים. ממש עם רסן, ברזלים והכל? ממש עם רסן, ברזלים. יש כלבים שהשיניים שלהם ממש מעוותות, ועל מנת שהם יוכלו לחיות נורמלי, הם צריכים אישור שיניים. אז זה לא מטעמי אסתטיקה. זה לא מטעמי אסתטיקה. אוקיי, אז איך עושים, איך שומרים על בריאות הפה של החיות שלנו? אם אנחנו מסתכלים על כלבים וחתולים, אז אולי הבעיה העיקרית זה אבן שן. ובשביל לזהות שיניים בריאות, אנחנו צריכים לחפש שיניים שהן מבריקות ולבנות, עם קו חניכה עם ורוד וחד, וללא אבן שן. ברגע שיש לנו איזושהי בעיה, כמו התפתחות של אבן שן, שבר, כן. או חניכה עם מודלקות ואדומות, אז מתחילות הבעיות. אוקיי, ויש איזושהי תדירות מסוימת שבה אנחנו צריכים לבדוק את השיניים של חיות המחמד שלנו? מומלץ מאוד אם אפשר לעשות צחצוח שיניים לבעל החיים שלנו, כמו שאנחנו מצחצחים כל יום, גם הם בין פעם ביומיים לפעמיים בשבוע, תלוי בבעל החיים, כי גם כאן לגנטיקה יש תפקיד. אוקיי, אז מה הבאת לנו? כאן הבאתי בעצם בעלי חיים שהם לא כלבים וחתולים. כאן לדוגמה יש לנו את הגולגולת של הנוטריה, שהיא בעצם מחרסם שחי בארץ, למרות שבמקור הוא לא מארץ. ומה שמעניין אצל המחרסמים, זה שהשיניים שלהם, כמו שאנחנו רואים, רובן נמצאות מחוץ לפה ולא בתוך הגולגולת. כן. אבל מה שיותר מעניין זה שהן צומחות כל הזמן, כל החיים שלהן, ללא הפסקה. זה הסיבה שמחרסמים וארנבונים, אבל מחרסמים נקראים מחרסמים מכיוון שהם צריכים לחרסם כל הזמן, על מנת לשמור על שיניים בקו אחיד. לשחוק אותן. לשחוק אותן. ואם המחרסם שלנו לא עלינו, יש לו איזושהי בעיה והשיניים שלו לא ישרות, אז השיניים שלו צומחות ללא הפסקה ומגיעות למצבים מסוכנים, אפילו עד כדי סכנת חיים. כן. אז בוא תישאר איתנו רגע לפתרון החידה, כי אני רוצה לשאול אותך אחר כך עוד איזה משהו קטן. אנחנו שאלנו אתכם איזה חיה מהחיות הבאות לא צמחונית? היפופוטם, קרנף, צבוע או דוב פנדה? התשובה כמובן צבוע, שתזונתו העיקרית היא פגרים. אז למעשה היפופוטם, הקרנף ודוב הפנדה הן חיות צמחוניות. אז למה הן צריכות שיניים כל כך חזקות? החומר הצמחי הוא הרבה יותר קשה ללעיסה מאשר בשר. ועל מנת שהשיניים שלהם לא ישחקו, הן צריכות שיניים הרבה יותר חזקות שיאפשרו להם לטחון את המזון שלהם ולשמור על בריאות השיניים. גם הן נשחקות מהר? גם הן נשחקות. עידו כאן, תודה רבה. תודה לך. תודה רבה שצפיתם בנו, מקווה שגילינו לכם. Whatever. Anyway, so